תחרות פעילבול 2010, והשנה לונאסי. לונאסי משחק בין שתי בריתות של 3 קבוצות העובדות יחדיו בשיתוף פעולה. בתחילת משחק, דמויות מחושות עיניים על קורקינטים עומדות מול עמדות הקלה של ברית היריבה הממוקמות בפינות ושולי המגרש. כל משחק מתחיל בזמן אוטונומי האורך 15 שניות, בו דמויות יכולות לנסות להכניס כדורים לסלים המחוברים לגבם של דמויות מהברית היריבה. לאחר מכן מתחיל זמן חופשי האורך 1.5 דקות, בו נהגים העומדים מאחורי קירות הברית שלהם בקצוות המגרש יכולים לנווט את הדמויות במגרש. בנוסף, קלעים העומדים בעמדות הקלה של הברית שלהם יכולים לקלוע כדורים לסלים של דמויות יריבות. דמויות יכולות גם למחזר כדורים על ידי העברתם לעמדות הקלה. במהלך 10 השניות האחרונות של משחק, בריתות יכולות להשיג ניקוד בונוס בכך שדמות תעלה על קורקינט של דמות אחרת מאותה הברית. הניקוד פשוט. כל כדור שנקלע מעניק נקודה 1, וכל דמות מוגבעת מעניקה 2 נקודות. בהצלחה ונתראה בתחרות.